ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה, ובנות יולדו להם, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ויאמר אדוני, לא ידון רוחי ואדם לעולם, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחריכן, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם המה הגיבורים, אשר מעולם אנשי השם. וירא אדוני כי רבת רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. ויאמר אדוני, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי, כי עשיתים, ונוח מצא חן בעיני אדוני. פרשת נוח, פרק ו', פסוק ט'. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. ויולד נוח 3 בנים, את שם, את חם ואת יפת. ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. עשה לך תיבת עצי גופר, כינים תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. וזה אשר תעשה אותה, 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה, ו30 אמה קומתה. צוהר תעשה לתיבה, ואל אמה תחלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצדה תשים תחתיים, שניים ו30 תעשיה. ואני, הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר, אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ יגבע. והקים אותי את בריתי איתך, ובאת אל התיבה, אתה ובניך ואשתך, ונשי בניך איתך. ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל תביא אל התיבה להחיות איתך, זכר ונקבה יהיו. מהעוף למיניהו, ומן הבהמה למינה, מכל רמס האדמה למיניהו, שניים מכל יבואו אליך להחיות. ואתה, קח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה.